אז מה שאתם רואים פה זה התחלת החפירה של מקורות לקו צינור המים הארצי בקוטר של 54 צול, 1.40 מטר, צינור מפלצתי, בשביל זה צריך תעלה בעומק 3 מטר, תכף תראו אותה היא כאן מתחתנו, וברוחב של משהו כמו 6 מטר, אבל זה רק התעלה. בשביל לחפור אותה צריך כלים כבדים, ואנחנו מעריכים שהרצועה ברוחב תהיה משהו כמו 15 מטר. הכביש שלאורכו מקורות החליטו לבצע את זה, הוא ברוחב של 5 מטר. לכן בערך 10 מטר של היער שאתם רואים כאן, כבר מתוחם על ידי הגדר הזאת, יצטרכו לרדת. ברצועה של 10 מטר ביער הזה, לפי חשבון פשוט, אנחנו נעבור פה ונספור עצים, יש בערך 1,000 עצים לאורך 1.5 קילומטר של התוואי עד לכביש 443. זה עצים שהיו מיועדים לכריתה, אתה מתכוון? היו מיועדים לכריתה 105 עצים, העתקה עוד 7 עצים, זה צחוק. יש פי 10 מזה עצים שיצטרכו לרדת ואף אחד לא מבקש רישיון בשבילם. אנחנו מעריכים שמה שהיה קורה זה פשוט, הם אומרים, אוי, השופל פגע לי בעץ הזה, סליחה, אני לא אשם. ככה בלי להרגיש ירדו 1,000 עצים במקום 100. רישיון הכריתה מדבר על עץ. עץ לכריתה זה עץ מוגן. עץ מוגן יש לו כללים מהו. זה בגובה של 1.10 מטר שלו, יש לו קוטר של 10 סנטימטר עץ. כל מה שלא נופל בקטגוריה הזאת, אפשר לקרות מכוח היתר בנייה, ולא צריך רישיון קק"ל לזה. את זה קק"ל לא סופרת. העצים הלא מוגנים היא לא סופרת. אנחנו סופרים, העצים ה... קטנים הם יקרים לנו לא פחות מאשר דני, העצים הגדולים. דני, אבל זה עוד הרבה יותר חמור ממה שאמרת. אתם תראו פה שיש עצים בקוטר גדול, בגובה גדול, בוגרים בני 30 ויותר שנים, שהם בכלל לא מסומנים. והם בציר. והם בציר, הם אחד ליד השני, עץ מסומן ועל ידו עץ לא מסומן. ולכן המספר 1,000 הוא לא מופרך. מה גם שיש עוד 300 עצים לטענת קק"ל לשימור. מה זה שימור? זה כריתה של עץ לא באופן סופני. זאת אומרת, הורדת ענפים, גדיעת כל הגזע שלו, כל עוד הוא נשאר בו חיות והכריתה היא לא טרמינלית, הוא עדיין נחשב עץ לשימור. מבחינתנו ייקח לו 40 שנה להשתקם. את זה מקורות סופרים לשימור. שימור היא מילה מכובסת לכריתה של עץ. אז אם מקורות מודע ב-400 עצים, ויש את העצים שלגביהם לא צריך רישיון, ויש את העצים שעל התוואי שעל הדרך מורידים, המספר 1,000 הוא בכלל לא מופרך. אז זהו שמקורות מודע רק ב-100 עצים. לא, 400, הסקר, לא. הסקר היה 400 עצים. היא מודע ב-400 כבר. מה שקורה עצים לשימור, זה לא דורש רישיון כריתה. כן. ועץ לשימור מבחינתנו הוא כריתה לכל דבר. הם עשו סקר עצים, סקר העצים יש 400 ומשהו עצים, שמתוך זה 100 לכריתה ועוד השאר לשימור. עכשיו, העצים האלה סומנו בשטח בתוויות ממוספרות שאנחנו נראה אותם. אנחנו לא יודעים לפי קודי הצבעים מה לכריתה ומה לשימור, אבל בטוח שזה לא 100 וזה לא 400, זה הרבה יותר. 1,000, אולי אפילו יותר, אם נביא בחשבון את התוואי השני שאנחנו ניסע לאורכו. התוואי של צינור ה-30 אינץ'. כן. אוקיי, אז בואו נלך ונראה את מה שמקורות הספיקו לעשות עד עכשיו. אנחנו כבר לא נראה את מה שהם התחילו לעשות לפני שבועיים. בעקבות למעלה מ-1,000 עררים על רישיון הכריתה, קרן הקיימת הקפיאה את רישיון הכריתה עד לבירור. ומקורות, למרות ההקפאה הזאת, שזה נמסר לרשמית, התחילה לחפור, ולא ליד הגדר. הם התחילו לחפור פה, באזור היער. ואפילו יותר בהמשך. זה עכשיו כבר מכוסה, אתם לא תראו את זה כי מקורות הזדרזו לכסות את זה, כי הם ידעו שזה בניגוד לחוק. אבל לפני שבועיים, ביום ראשון, 4 באוגוסט, הדחפורים התחילו פה, ולמזלי, אני הייתי פה, וגם דני היה פה, ואנחנו צילמנו ואמרנו למשמרת, לאחראי משמרת, אתם עושים פה דברים בניגוד לחוק, אסור לכם, אין לכם רישיון לעבוד פה. ואז למחרת הם הפסיקו לעבוד בבור שבהמשך, כיסו אותו. אבל את הצינור הם עשו עד בערך לגדר הזאת המוצבת. טוב, מה שאנחנו רואים פה זה הצינור 54 צול, זאת אומרת 1.40 מטר, והתעלה שבתוכה הוא יושב. אנחנו רואים רק את הקטע שמקורות עדיין לא כיסתה, כי למעשה חפרו תעלה מפה ועד ליער,
וכמו שאמרתי קודם, התחילו לחפור אפילו מעבר לתחילת היער, איפה שהיה אסור להם, כי קרן קיים הקפיאה את רישיון הכריתה. בכל זאת מקורות התחילה לחפור כבר שם, ורק בלחץ שלנו אנחנו הגענו ביום הראשון לחפירות, אמרנו להם זה לא חוקי מה שאתם עושים, אז הם עצרו והתחילו לחפור מכיוון היער ועד לכיוון הגדר, בערך 200 מטר. התעלה הזאת היא בשביל הצינור של בערך 1.5 מטר, היא צריכה להיות ברוחב, כמו שאתם רואים, של 3 מטר, וגם עומק של 3 מטר. למעשה הרוחב הרשמי של מקורות הוא 4.5 מטר, ושטח העבודות שנראה אחר כך הוא עוד 10 מטר. זאת אומרת, רצועה סטרילית של בערך 15 מטר. סטרילית, אתה מתכוון שיעקרו שם עצים. סטרילית, בלי עצים, בלי קרקע מקורית, בלי כלום. אוקיי. הם הבטיחו שהם ישקמו, אבל אנחנו יודעים כמה זמן לוקח ליער להשתקם. כן. אתה אומר 3, אבל עד כמה שאני מבין, אתה, הקטע שאתה מודד, זה עדיין לא סוף הקטר. מאחוריך יש עוד איזה... אני מודד. אז תעשה עד הקצה, זה לדעתי גם יותר משלושה מטרים. אבל זה לא כל התעלה. עד הקצה, פה אני רואה 270 סנטימטר. כן. אבל צריכים להבין שהתעלה הזאת לא נגמרת איפה שאני אומר. אלא היא נגמרת למעלה. מלמעלה זה עוד מטר מכל צד. מכל צד. זאת אומרת בערך 4.5-5 מטר, כמו שמקורות אמרו שיהיה. מה שהם לא אמרו לנו, כמה מטר אקסטרה צריך בשביל הציוד. והם אמרו, טוב, אז בסך הכל צריך 6 מטר. שאלה אחרת. הם התחכמו איכשהו יעבירו את הציוד בהליקופטרים, לא ברור כן. איך. אנחנו רואים עכשיו בשטח, תסתכלו מאחוריכם, מה רוחב העבודות. זה לפחות 15 מטר, וככה זה היה צריך להיות גם ביער. זאת אומרת, רצועה של 10 מטר עצים הייתה צריכה לרדת. שאלה אחרת. נניח... אם לא הלחץ שלנו, אז החפירה בעצם הייתה מתחילה משם כלפי מטה, או שאני טועה? לא, הלחץ שלנו היו לו 2 שלבים. בשלב הראשון הם בכלל רצו שכלי העבודה ינוע על הכביש והצינור יהיה בתוך היער, זאת אומרת 15 מטר של יער ירדו. הלחץ שהפעלנו בפברואר עם 3,500 עצומות גרם לכך שהם הועילו בטובם להזיז את זה ל5 מטר לכיוון הכביש עצמו. הצינור שאתם רואים פה זה הקטע שכבר בוצע על ידי מקורות. הוא מתחיל סמוך לגדר הדרומית של מכבים ומגיע עד להתחלת היער. הקטע שמול היער שהיה אסור להם לחפור, הם כבר כיסו אותו וכבר לא רואים, אבל הצינור נמצא, התעלה נמצאת, רק שהיא מכוסה.